מה זה היה השידור ההזוי הזה עם אורן הארי שחוזר על עצמו במשך 3 דקות בטלפון עם תמונות ארכיון של אתרי תיירות מיוון? תגידו לי, אתם נפלתם על הראש? אוי, שומעים אותי בפריסקופ, רגע. כן, משעמם לנו מי ששואל. עד 20 קילומטר לשעה, בעילת חרגיל, ארוכות צפוניות מזרחיות, הים התיכון.